למעלה מ-7 מיליון מטיילים בשנה פוקדים את האי קוזומל שבמקסיקו, מתוכם יהודים רבים. בית חב"ד מהווה בית לכל יהודי ומעניק אוכל כשר, תפילה ולימוד תורה, עזרה רפואית ועוד. כעת, לאחר עשור של פעילות ללא הפסקה, ממשיכים בתנופת התפתחות אדירה. בניין בית חב"ד צר מלהכיל את הפעילות העצומה, הגיע הזמן להתרחב. 500 מטר של בנייה ושיפוץ. בניית גג לבית חב"ד שישמש כחצר אירועים, סוכה ומקום רגוע בכל ימות השנה לשיעורים ולשיחות נפש. שיפוץ וחידוש מתחם סעודות השבת, מטבח חדש ואיכותי שייתן מענה לאלפי המשתתפים בסעודות השבת, בערבי הגיבוש ובסעודות החג. אנו מודים לכם מקרב לב על תרומתכם לפרויקט החשוב הזה. יחד נעצים את מגדל האור בקוזומל ובקריבים. בית חב"ד קוזומל.